תרומתה בשוליה, לא זכרה, לא זכרה אחריתה, ותרת פלאים, אין מנחם לה. ראה אדוני את עוני, כי הגדיל אויב, ידו פרשת על כל מחמדיה, קריאת הגויים באו מקדשה, אשר ציווית לא יבואו בקהל לך. כל המחננחים מבקשים לחם, נתנו מחמדיהם באוכל להשיב נפש. ראה אדוני והביטה, כי הייתי זוללה, לא עליכם כל עוברי דרך הביטו. אם יש מחוב כמחובי, אשר הולך אש בעצמותיי וירדנה.